אנחנו למעידים שחזרה בתשובה זה נס גלוי. זה נס גלוי. כבר הבטיחה תורה שסוף ישראל לעשות תשובה בסוף גלותם מיד נגלים. זה לא דבר רגיוני. אין פה היגיון. השכל האנושי ממען לקבל את האפשרות שאדם שלא האמין באלוהים יאמין שהאלוהים מדבר עם בני אדם כשאנחנו חיים במציאות שהוא לא מדבר. והוא יקבל החלטות וישנה את אורחות חייו על סמך דבר שהנפש בקושי מסוגלת לקבל. פה צריך דחיפה מסוימת מלמעלה. וזרקתי עליכם מים טהורים. ומה לשם אלוהיך את לבבך. זה לא דבר הגיוני. לכן כתוב בסוף ספר מלאכי. מלאכי זה הנביא האחרון. מלאכי זה האחרון שעומד בתור לפני שסוגרים את החנות של הנבואה. והוא אומר שני דברים. זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתי אותו בחורב חוקים ומשפטים. תזכרו שהתורה משמיים. אגב, מתי אמרו את זה עוד פעם חוץ מספר מלאכי? באף מקום. זאת המקום היחיד שבו האלוה אומר לנביא לומר לבני ישראל שלא ישכחו את מעמד הר סיני, זה רק בסוף ספר מלאכי. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני ביום השם הגדול והנורא, והשיב לבבות הבנים ולבנים על אבותם, פנבו והיקטי את הארץ חרם. יש שני דברים שמופיעים בספר מלאכי. אחד, תזכרו שהתורה משמיים. שניים, אני שולח את אליה הנביא. יש שני דברים שישיבו את בני ישראל לאביהם שבשמיים. אליהו הנביא לבד לא יכול. וערכים לבד גם לא יכול. כי בסמינר מוכחים את אמיתות התורה, את זכרו תורת משה עבדי, אבל הנפש ממיינת לקבל, לכן צריך גם את אליהו הנביא. רק שילוב של אליהו הנביא עם זכרו תורת משה עבדי, ישיב לב בנים על אבותם ולב אבות על בנים. ולכן אמר הרב וולבה, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיה משגיח רוחני גדול מאוד ואיש מאוד מחושב בדיבורו, מאוד. והוא היה בבית הוריי לפני יותר מ-40 שנה, והם הזמינו אותו, האברכים ואבי מורי, הזמינו אותו בשביל שייתן להם שיחת חיזוק, כי הם לא רצו לפנות לאנשים לא דתיים ללמד יהדות. הם רצו ללכת לבתי ספר תיכוניים כדי ללמד ילדים דתיים את יסודות האמונה כדי שלא ינטשו את הדרך. זו הייתה העזה. והם לא האמינו שהם יכולים לעשות את זה. אז הם ביקשו שיבואו לתת להם חיזוק. והוא אמר להם, מה שאתם מבקשים לעשות זה נס. בתור אחד שמבין בכוחות הנפש, לשוב בתשובה זה דבר לא הגיוני. סותר את כוחות הנפש, סותר את ההרגל, סותר את הטבע. אבל למזלכם הגדול, אתם חיים בדור שהתורה הבטיחה שזה יקרה. ולכן אתם תצליחו. על מי הוא דיבר? על מה הוא אמר נס? על ילדים שגדלו בבתים דתיים ולמדו בבתי ספר תיכוניים כדי שלא יעזבו את הדת. כדי שלא יעזבו את הדת זה נס. אז מה יגיד הרב וולבה זכר צדיק לברכה על יהודים שלא גדלו בבתים דתיים ומתהפכים ועושים תשובה נגד הנפש ונגד הקושי? זה נס גלוי. רק שאין בעל הנס מכיר בניסו.